לא פגעו, שאני עשיתי מהפכה במשרד הבריאות ושיניתי את זכויות הלהט"ב, רע"מ לא התערבו ולא אמרו שום דבר. לא היה חקיקה. לא. מה זה לא היה חקיקה? אתה משקר, מה? אל תקרא לי שקרן! אתה אל תקרא לי שקרן. למה? שקרן, כי אני לא מוכן לקבל. אבל זה מה שהיה. אל תגיד שקרן. נו. סליחה. כמעט שברת את התוכנית פה. ואם אתם תעשו את הדברים האלה, אם חס וחלילה תהיו בממשלה, נעשה לכם אותו דבר. אתה גם שיקרת בזה שאנחנו הסתנו אתם המסיבתי. כן, אבל דודי, דודי אפשר להגיד אמת. איזה בחייך. לא היה בבקשה שנה וחצי. אבל זה לא קשור, דודי. אנחנו מסיתים. דודי, זה לא כל ישיבה נגדנו. אתה יודע, ראיתי פה את דרי, אומר, אנחנו נהיה ממשלה ממלכתית. אתה ביקשת להעמיד את חיילי צה"ל ברע. אתה גם. אתה. שקט, שקט. דודי, זה לא קשור. אז כי ככה, אני לא אפרעתי לך, אל תפריע לי.